את הערכתי, הערכתנו, על המידע הזאת שהיה בפרט אמש, זה ממש מדהים, מאוד מרשים, שאנחנו למדנו הרבה, ראינו הרבה, ולחזור לקהילותינו ולייחס איתם מה שאנחנו עשינו, מה שראינו. הנושא היום, הבוקר, הרב בתור עבודה סוציאלית ובריאות נפש. וכאן, כשאנחנו ראינו, אני לא אכנס להקדמה ארוכה, אבל כשראינו שיעקב אמר לעשיו, עשיו שאל מי המחנה אשר פגשתי, מי המחנה אשר פגשתי, ויעקב ענה לו, הילדים אשר חננו אלוקים את עבדיך, שהוא ראה את כל הילדים שלנו, דבר של חן, של חנינה ומאת השם. אחרי משהו, כל מה שהוא עבר, זו המסקנה שהוא הגיע אליה. ואנחנו שמענו, אני לא זוכר מי אמר את זה ביום הראשון, של אחד התפקידים של רבני הקהילה זה להיות אב לקהילה שלו. כלומר, אנחנו אבא ורבניות הם האמא של הקהילה, והקהילה ממש מרגישה ככה. ולכן, האחריות היא כבדה. זה לא רק ללמד אותם תורה, אבל גם לטפל בהם. לפעמים כשיש משבר בתוך המשפחות, אז באים אל הרב בהתחלה, ועל הרב להחליט מה לעשות, לעזור להם באופן ישיר, או לדבר עם אנשי מקצוע שהם יטפלו במשבש שלהם. ויש לנו הבוקר ארבעה רבנים מסביב העולם. יש לנו את הרב ג'ונתן גוטנטייג מווייטפילד מנצ'סטר, רב אליהו ברנבאום מכון עמיאל ירושלים, רבי סטנלי קורטן, שהוא רב של נורווד בלונדון, הוא יסביר מה זה, וגם יושב לידי רב בנימין גולדשמיט, שהוא רב העוזר בפארקי סינגוג ניו יורק. אז אנחנו נשמע בערך 10 דקות מכל אחד על החוויות שלהם ועל ה...